אם אנחנו בעזרת השם נזכה ללמוד מה זה רצון השם, אז תרד אש מן השמיים ויבנה בית המקדש. בית המקדש זה לשכה של הקדוש ברוך הוא. שם אנחנו נפגשים איתו, ואם אנחנו לא יודעים לתפעל את הלשכה, אז בשביל מה אנחנו צריכים לשכה? בשביל מה אנחנו צריכים לשכה? אנחנו צריכים לקבל על עצמנו לדאוג לאנשים שמסביבנו, למשפחה שלנו. צריך להשתדל כל יום לבקר את אבא ואמא. ואם לא משתדלים לבקר אותם, אז לפחות להרים להם טלפון. גם את חמיך וחמותך תבקר פעם בשבוע. חמך יושב לבד בבית, מחכה, אולי מישהו יבוא לבקר. מה אתה אומר? אתה אומר, אין לי זמן. אז בשביל מה אתה יהודי? אבא שלך או חמך נמצא עם פיליפיני, אבל הם זקוקים לך, אתה צריך לשמח אותם. אתה חייב לכבד את חמך מדין הכרת הטוב, ותמיד צריך לזכור שהתנהגו איתך בשמיים מכאן, מידה כנגד מידה. אם אתה מכבד את חמך, אתה תהנה מהחתנים שלך, ואם לא תכבד את חמך, גם הם יתנהגו איתך בדיוק אותו דבר. למה? כי יש בורא לעולם. הקדוש ברוך הוא לא מבקש ממך להיות בבא, הוא לא מבקש ממך לקום בחצות לילה ובאשמורת בוקר, לא לגדל זקן ופירות ולדבול במקווה. הקדוש ברוך הוא קודם כל רוצה שאתה תהיה בן אדם. מה השם דורש ממך? כי אם אהבת חסד. חסד חפצתי ולא זבח. מה זה אומר? זה אומר שתיתן את עצמך לאחרים. מישהו שזקוק לך, זקוק לשמוע אותך, זקוק להצעה שלך, תעזור לו לצאת מהייאוש שלו, גם אם זה לוקח ממך וגוזל ממך זמן. זה עבודת השם האמיתית, זה מה שצריך לפני בית המקדש. זה חסד חפצתי ולא זבח בבית המקדש, לא צריך בבית המקדש. תעשה חסד עם יהודי, על זה צריך לפקוד, ולא על כמה אבנים שנפלו. זה כמח תחון, תחנת. מי שמבין את זה, יש לו דעת תורה, וכאילו נבנה בית המקדש בימיו. אתה עושה חסד עם יהודי, אז בית המקדש לא נחרב בימיך, אתה בנית אותו, אתה זכית לבנות אותו. הקדוש ברוך הוא לא מבקש ממך דבר שאתה לא יכול לעמוד בו, לא בשמיים היא ולא מעבר לים, כי קרוב אליך הדבר מאוד, בפיך ובלבבך לעשותו בבית שלך. נמצאים אשתך ונמצאים הילדים, תשמע אותם, תקשיב להם, תשמח אותם, תן להם את הזמן שלהם, וככה אתה תזכה לברכות, איזה ברכות, והיית כגן רווה, והשביע בצחצחות נפשך. אומר רש"י, מה זה צחצחות? צחצחות זה מלשון צחיח. גם אם יהיה יובש בעולם, אצלך יהיה מים זקים. לכולם יהיה בצורת, ואתה תקבל מים ישירות מבורא עולם. ולמה כל זה? בגלל שנתת את עצמך לבן אדם השני, ליהודי השני, ויותר מכל, עניי עירך קודמים. מי זה עניי עירך קודמים? אשתך בבית והילדים שלך. קודם כל ולפני הכל.